חוק המחזוריות והקצב. אז חוק המחזוריות והקצב הוא למעשה אומר שכל דבר ביקום, בעולם שלנו, יש לו קצב משלו והוא מחזורי. הוא עולה למעלה, גאות ושפל. לילה מתחלף ביום. נשימה, יש לה המשך לנשיפה. אם אנחנו, הלב מתכווץ ומתרחב, ויש את עונות השנה שמתחלפות, העסק שלנו מחזורי, ויש לו קצב בדיוק כמו הטבע. כך גם אנחנו פועלים. אז איך אנחנו יכולים ליצור מצב שהעסק שלנו הוא עסק ירוק עד, שגם בתקופות שהגאות ככה נגמרת ומתחיל השפל, אנחנו עדיין מסגשגים ופורחים כמו באביב. אז קודם כל אנחנו עושים את זה על ידי זה שאנחנו מזהים מה הקצב שמהדהד איתנו ועם הלקוחות שלנו, שהוא נעים לנו, הוא נינוח לנו, הוא לא מאמיס אותנו, ואנחנו מתאימים את הקצב הזה לעסק שלנו. אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות לקצב, מה זה קצב של עבודה. יש עסקים, אנשים שעובדים נגיד שבועיים ונחים שבועיים. יש כאלה שעובדים בהתמדה ממש בצורה מתמדת, כל חודש וחודשו, בצורה זהה פחות או יותר, ויש להם איזה חודשיים בשנה של ראש השנה ופסח של ירידה קלה, אבל שאר השנה הם עובדים בהתמדה. יש אנשים שעובדים יש עסקים שעובדים בהשקות. אני מכיר עסקים שמשיקים שלוש פעמים בשנה השקה, וזה מספיק להם לחיות לכל השנה. ויש עסקים שהפיקים שלהם הם עונתיים, לפי עונות השנה, כמו למשל עסק שבחורף מפעיל אתרי סקי, אז הוא עובד בחורף, ושאר השנה הוא סגור. אז קודם כל, מה הקצב שלכם? מה העונתיות שלכם? מה הקצב שמתאים לכם? אני לדוגמה, אני עובד שבועיים בפיק גבוה, ושבועיים אני במנוחה. עכשיו, השאלה היא, בטח אתם שואלים את עצמכם, רגע, מה זה שבועיים לא עובדים? מה זה חצי שנה שלמה לא עובדים? איך אנחנו מתקיימים במנוחה הזאת, במקום הזה שאנחנו לא מקבלים הכנסות, שאנחנו לא מביאים את הערך שלנו הלאה? מה קורה בחודש הזאת? איך באמת אנחנו יכולים ליצור משהו שהוא ירוק עד כשהשפל מתחיל? אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו קודם כל, יש כמה שלבים בתקופת שפל, בתקופה שעונת החורף מגיעה. הדבר הראשון שאנחנו עושים, זה אנחנו מבינים שזה טבעי, שזה חוק של הטבע, שככה זה עובד. זה לא יימשך וימשיך לעלות אם תראו עסק שעולה ועולה בהתמדה כל שנה וכל שנה במשך עשור, תבינו שיש פה איזה תרמית של made of שעובדים שם על אנשים, וזה לא טבעי. כל עסק עובד בצורה כזו. גם אם הוא עולה למעלה, הוא עולה ככה, בגלים. אז תבינו שזה טבעי, שיש תקופה של שפל. עצם ההבנה הזאת, קודם כל, מאפשר אותנו להתבונן, להעלות את התדר, ולהתבונן בזה שזה מגיע, להתבונן במה שיש, ולא להתנגד לזה. כשאנחנו מתבוננים במה שיש, יש לנו אפשרות לתכנן את זה. אז הדבר השני, זה אנחנו קודם כל מתבוננים במה יש לי בתקופת השפל. מה תקופת השפל הזאת מאפשרת לי? לא מה אין לי, לא שאין לי הכנסות כרגע ולקוחות לא מגיעים והעסק בירידה. מה יש לי? זה תדר השפע. הרמוניה עם כל היש. מה מתאפשר בתקופה הזאת? קודם כל, אני יכול להתבונן על העסק שלי. אני יכול לראות וללמוד ולשפר את המהלכים שעשיתי, לראות מה גרם לשפל הזה, איך אפשר לקצר אותו בפעם הבאה. זה דבר אחד, להתבונן וללמוד, לשפר. הדבר השני, זה להכין את הפריחה המלבלבת לאביב. זאת אומרת, לראות איזה דבר חדש יש לי להביא לעולם. אני משתנה, אני יצור שאני לא קבוע, יש בי דברים שלמדתי, הייתי בקבוצה, הייתי בקורס, קראתי ספר, עשינו דברים, העלינו תדר, יאללה, מביאים את זה על הלקוחות. אז אנחנו מכינים בתקופה הזאת גם את הפריחה הבאה. הדבר השלישי שאנחנו עושים, אנחנו מנצלים את התקופה הזאת למנוחה, ושימו לב, אני אפילו יוצא לחופשה בתקופה הזאת, כי בחופשות קורים הניסים הכי גדולים, במקום שאתם הכי אוהבים. יכולה להיות חופשה של יום, של סוף שבוע, של לילה אחד, זה פשוט נפלא. עכשיו, הכנסה, מה קורה? אז הדבר השלישי זה לתכנן
לתקופות השפל, איזה נכסים מניבים של הכנסה פסיבית אתם רוצים ליצור כדי שתוכלו לקבל הכנסה גם כשאתם לא עובדים, גם כשהעסק בצורה של שפל. זאת אומרת, מה אתם יכולים ליצור בעסק שלכם, ולא רק בעסק שלכם, גם איזה נכסים מניבים מחוץ לעסק שלכם יכולים להניב לכם הכנסה מספקת לחודשים האלה, או לשבועיים האלה, או לתקופה הזו. אז לדוגמה, אפשר להכין קורסים אינטרנטיים. לי יש כמה קורסים אינטרנטיים שנמכרים בכל העולם, אנשים עוברים ועושים אותם ומתקדמים בחיים שלהם בזמן שאני מפתח ערך נוסף, או שאני נמצא בחופשה, או שאני אפילו ישן בלילה ובאוסטרליה יום. אפשר להכין מדיטציות מוקלטות, אפשר להכין כל מיני הדרכות מקוצרות, אפשר לעשות המון המון נכסים אינטרנטיים שבאמת יאפשרו לכם הכנסות, ולהכניס אותם בתוך איזושהי מכונה אוטומטית של מערכת דיבור, שתאפשר לכם פשוט להרים את הסוויץ' ולדבר את זה הלאה. אפשר לעזר בשותפים. בתקופה הזאת אתם עוזרים לשותפים שאתם מאמינים שהם נותנים ערך ללקוחות שלכם, ואתם מבקשים מהם שיתגמלו אתכם בתמורה לזה שאתם משתפים פעולה איתם ומדברים אותם או עושים משהו עבור העסק שלהם. זה גם אפשרות. ואפשר להשקיע כמוני בנדלן בסכומים לא גבוהים שייתן לכם תשואה חודשית קבועה, עוד הכנסה לעסק בתקופה הזאת. ואפשר גם השקעות נזילות. אני כבנקאי משקיע גם בהשקעות נזילות מחוץ לבנק, לא בבנק, אלא בחברות להשקעה, ואני מניב תשואה שבסביבות 5% בשנה עם עד 30% סיכון. אז לגוון את ההכנסות שיש לכם ולתכנן אותם מראש לתקופה הזאת. ככה אתם לא נלחצים בסוף החודש מה יהיה ומה יקרה. אז מה המשימה שלנו להיום כדי שהעסק שלנו יהפוך להיות ירוק עד, ונוכל לחבק ולרקוד עם השפל ולהכין את הגאות ואת הפריחה של האביב הבא? המשימה היא ככה: קודם כל תתבוננו אחורה בעסק שלכם, בחיים שלכם, ותזהו איפה המקומות שבהם הייתם מדויקים בקצב שלכם והייתם שלווים והרווחיות הייתה מקסימלית, כדי לזהות מה הקצב שמדויק לכם ולעסק שלכם. אחרי שזיהיתם את הקצב, תתכננו את שלושת הסעיפים האלה. זאת אומרת, תבינו שהשפל הזה יגיע. תרשמו לכם עכשיו מהיום והלאה בעסק באיזה קצבים אתם רוצים להוציא את המוצרים שלכם, לפגוש את הלקוחות שלכם, מתי בדיוק במהלך השנה. פשוט תשימו את זה ביומן. והדבר השלישי זה איזה נכסים מניבים אתם מתכננים להוסיף לעסק שלכם בתקופות השפל האלה, ואיך אתם מתכוונים לנצל אותם ולאיזה חופשה תצאו. ויאללה, צאו למשימה!